להוציא תנ"ך, לפתוח פרשת ויחי בסוף. גורן האטד. פסוק... סוף הספר בראשית. פרק נון. פסוק זין, אבל בואו נראה את הסייג כסדר. פתחתם? אז יש תיאור בתורה על קבורת יעקב, על עליית יעקב. אנחנו כולנו מכירים גם את הגמרא וגם את הפסוקים, אבל יש פה משהו מוזר, וכדי להבין אותו, צריך לחפש פה משהו. אז בואו נסתכל רגע. התיאור הוא, כן, 70 יום בוכים את יעקב ומצרים. אחרי ימי בחיתו יוסף מבקש מבית פרעה, אבי השביעני לקבור אותי במערת המכפלה. פרעה מסכים, מה? יוסף בא לפרעה, כן. פסוק זין, ויעל יוסף לקבור את אביו. ויעלו איתו כל עבדי פרעה, זקני ביתו וכל זקני ארץ מצרים. כל זקני ארץ מצרים, זאת אומרת כל חכמי מצרים, כן? כל עבדי פרעה, כל עבדי פרעה. עבדים, צריך לזכור, עבדים זה האנשים ש פרעה מתייעץ איתם מה לעשות. במצרים, בשונה ממה שאנחנו מכירים, השרים התפקידם מביאים יין. שר המשקיעים, שר האופקים, ואתה שר הטבחים. עם מי פרעה מתייעץ כשהוא צריך לקבל החלטה, להוציא את נזר מצרים? עם העבדים. מוזר, אבל זה לא הנושא עכשיו. כל עבדי פרעה, כל זקני ארץ מצרים, מכובד, נכון? וכל בית יוסף ואחיו ובית אביו, כולם עולים, רק טפם וצונם ובקרם עזבו בארץ גושן. לפני שבאתי פה עשיתי בדיקה קטנה. כמה פעמים בכל התורה כולה מופיעה מילה כבד? אתם לא אומרים לדעת. לא כבד במובן של כבד, שמקריבים את הכבד. אה? כבד לפרעה. כבד לפרעה. כבד בממון. כבד בממון מי? מקנה אברהם. אברהם, נכון. כבד לפרעה. כבד פה או כבד לשון? משה. אבל יש כבד, בספר בראשית המילה כבד מופיעה 9 פעמים. הרבה כבד. הרבה כבד. בשמות. ובראשית עכשיו, 9 פעמים, מתוכם 5 פעמים זה על הרעב, או יותר אפילו. פעם ראשונה ברעב שבימי אברהם, נכון? ואחר כך, הרעב כבד מאוד, כבד הרעב, הרעב כבד בארץ, כבד הרעב, כבד הרעב, כן? ופה בפרשה, תסתכלו כמה פעמים, כמה פעמים מופיע פה בפרשה הסיפור, המילה כבד, יש לנו אחד בפסוק ת', תפתחו חומש, תראו. אחד בפסוק י', ואחד בפסוק י' א', שלוש פעמים כבד באירוע הזה, נכון? כשכבד, זה מופיע בספר בראשית לכל הפחות, או לשלילה גדולה, כן? רעב כבד, ברוב הפעמים, פעם אחת לכבוד גדול, שזה אברהם כבד מאוד, גם כשהוא יוצא ממצרים, במקנה בכסף ובזהב, נכון?
אמרנו משה כבד, כבד פה כבד לשון, פרעה כבד, כבד לב פרעה, ומכות, יש הרבה מכות כבדות. להזכירכם את כל המכות הכבדות של מצרים, אז בואו נקרא. יש לנו ככה. ויבוא ערב כבד מאוד בית הפרעה, דבר כבד מאוד, ערוב כבד, דבר כבד, ברד כבד, כן? עוד פעם ברד כבד, והרבה כבד. וכשהם יוצאים מצרים, מה כתוב? וגם, בצאן ובקר מקנה כבד מאוד. זהו, כמעט אין יותר את המילה כבד בכל, יש קצת פה ושם, אבל ברוב, את הרוב כבר קראנו, בתוך ה-20 פעם שיש, את הרוב כבר אמרנו. שלוש פעמים פה, בשלוש פסוקים שלוש פעמים, נדיר, נכון? היה פה משהו כבד, או לשלילה, או לחיוב. אבל שימו לב, שלוש פעמים מוזכר המילה כבד ביציאת מצרים, פעם אצל משה, פעם אצל אברהם, פעם פה, ופעם ביציאת מצרים. כי הוא לקחו את הכבדות משלילה לחיוב, נכון? אכן? טוב, בואו ניקח את זה פה עכשיו ונבין מה קורה פה. נחזור על הפרשה. יש פה שלושה פסוקים. והיה לימו גם רכב, גם פרשים, ויהיה המחנה כבד מאוד. כבד במובן של כבוד, נכון? ויבוא עוד גאון האטד אשר לעבר ירדן, ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד. ויעס לאביו אבל שבעת ימים. וירא יושב הארץ הכנענית את האבל בגורן האטד, ויאמרו, אבל כבד הוא למצרים. כולם שואלים, למצרים? לישראל? על כן קרא שמה אבל מצרים אשר בעבר ירדן. אבל מצרים? זה אבל ישראל. ויעשו בניו לא כאן קשות ציוון, ויסעו אותו בניו ארץ הכנען, ויקברו אותו מארץ למכפלה, אשר בקנה אברהם את השדה, וכו'. להבין מה קורה פה, אז אני אקריא לכם את הגמרא שכולכם עדיין מכירים, רש"י מביא אותה. כן? מקשה הגמרא ואומרת, מה ישנה? תראו בפסוק, פסוק י' כתוב, וישוב יוסף מצרימה, הוא ואחיו וכל העולים איתו לקבור את אביו, אשר קבור את אביו. זאת אומרת, יוסף ואחיו וכל השאר, זה פסוק י' ואילו בפסוק ז' כתוב, הפוך, יוסף וכל השאר ואחר כך אחיו. הגמרא מקשה מסכת סוטה, למה זה יתהפך? למה כשהם יורדים בהלוך, זה יוסף וכל השאר ואחיו, ובחזור זה יוסף ואחיו וכל השאר. שאלה ברורה. כן? זאת אומרת, בהתחלה המצרים זלזלו באחים של יוסף, ואחר כך הם מכבדים את האחים של יוסף. התחלה יוסף הוא הזה, זקני פרעה וכל, וכל עבדי ביתו הם אחר כך, וכל בית יוסף ואחיו אחר כך, נכון? ובחזור זה הפוך. הגמרא מקשה. אמר רבי יוחנן, עד בתחילת שלא ראו כבודם של ישראל, לא נהגו בהם כבוד. ובסוף שראו בכבודם, נהגו בהם כבוד. וכאן יש פה הסבר, סיפור, כולכם מכירים אותו, אבל בואו ננסה להבין אותו לעומק. דכתיב ויבוא עוד גורן האטד, וכי גורן יש לו לאטד, ממתי עושים אטד עם לקוצים, ממתי עושים גורן של קוצים. כן? אמר רבי אבא מלמד שיקיפו כתרים לארונו של יעקב כגורן זה שמקיפים לו עתד. העתד זה לא, זה לא מה ששומרים, אלא זה הקוצים השומרים. אז מתי קוראים לגורן על שם, קוראים לגורן על שם הקוצים? כל גורן הוא גורן עתד. כל גורן הוא מוקף בגדר של קוצים, נכון? אז למה אתה קורא לגורן על שם הקוצים? על גורן האטד, שאלה ברורה.
שבאו בני עשיו ובני ישמעאל ובני כתורה. תנה, כולם למלחמה באו. רוצים להילחם עם יעקב ועם בניו? כיוון שראו כתרו של יוסף תלוי בארונה של יעקב, נטלו כולם כתריהם ותלו ותלמו בארונה של יעקב. נו, מה זה... אז, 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 אז מה זה פה הקוצים? מה זה הקוצים העוטפים את הגורן? כתרים. הכתרים הם קוצים? רק מעלה את השאלות ש... תנה, 36 כתרים נתלו בארונו של יעקב. יש שם החשבון, רק שאני מביא את החשבון, 12 כתרים של ישמעאל, והשאר של עשיו. והספדו שם מספד גדול וכבד מאוד, תנה, אפילו סוסים ואפילו חמורים. גם הסוסים והחמורים עשו מספד כבד מאוד. מה יש פה? מה כתוב פה? חבריי, שאלה ברורה? כן או לא? מה זה התד? מה כל הסיפור? למה זה כבד מאוד? ברור? התשובה מופיעה בגמרא בירושלמי. תשובה פשוטה שמתחילה להסביר לנו מה קורה פה. אומר אמר רבי יצחק, כבוד חי העולמים היה עמהם. פירוש, הקדוש ברוך הוא שאמר ליעקב, אל תירא נרדה מצרימה. אנוכי ארד עמך מצרימה. ואנוכי הלכה גם עלו. ויוסף ישית ידו על עיניך. מה זה יוסף ישית ידו על עיניך? כשדן נפטר, אז הבן שלו מכסה את עיניו, נכון? כן? ככה עושים, ככה עד היום נוהגים. רואים את הפסוק הזה. כן? יוסף ישית ידו על עיניך. זאת אומרת, מתי אני הלכה גם עלו? כשיוסף ישית ידו על עיניך. ואז השכינה עולה עמהם. השכינה עולה עם ישראל היוצאים ממצרים, כמו שהיה ביציאת מצרים, השם הלך לפני יום העם, בעמוד הנחת את המדרך וכו', גם פה השכינה הולכת עמהם. ועכשיו זה מתחיל להסביר קצת מה קורה פה. יוצאים בני ישראל ממצרים, באים לארץ ישראל, מי קופץ, אומרת הגמרא, בני עשיו ובני ישמעאל ובני כתורה. מי זה בני כתורה? הבנים של אברהם האחרים, כל אלה שחשבו לרפת את ארץ ישראל, הם עכשיו אומרים, רגע, אנחנו כבר חשבנו שהתפטרנו מעם ישראל, ירדו למצרים, התייאשו מארץ ישראל, אנחנו נירש את הארץ, בנו התקיים מה שנאמר לאברהם, לזרעך ייתן את הארץ הזאת, אנחנו, פתאום הם באים, מה? עוד איזה בן בירושה? תנה כולם למלחמה באו. כיוון שראו כתרו של יוסף, איפה נמצא? תלוי בארונו של יעקב. נטלו כולם כתריהם ותלאום בארונו של יעקב. תנה, 36 כתרים נטלו בארונו של יעקב. אפילו, אתה אומרת הגמרא, תנה, זה הכי פלא, והספדו שם מספד גדול וכבד מאוד, אפילו סוסים ואפילו חמורים. מה כתוב כאן? אז כדי שאנחנו ניישר קצת קו, מה מזכיר לכם התד? פעם ראשונה? שאלי אותם? מה מדובר במשלותם? מה הנושא במשלותם? מי ראוי להיות מלך, נכון?
אז נזכיר לכם את הסיפור של משל יותם. יש לכם ספרים ביד, שופטים פרק ט'. מוזמנים לפתוח. שם הסיפור, זה למעשה המלך הראשון שמולך בישראל לפני שאול. מלך, אף אחד לא רוצה לזכור אותו, כן? אבי מלך, לא סתם מלך, אבי מלך. האבא של המלכים. כן? ובוא נראה איך המלך הזה מולך. אז מתחיל פרק ט', ואלך אבי מלך, בן ירובל, הבן של גדעון. כן, גדעון, אתם זוכרים? שכם היה לכם אמו, וידבר אליהם וקודם, תנו לי למשול, מה טוב לכם שמשלו 70 אחים? נותנים לו כסף, הולך, סוחר אנשים ריקים ופוחזים, מגיע לאופרטה, הורג את אחיו בני ירובל 70 איש על אבן אחת. מלוכה, מלוכה. אגב, ככה היה נהוג אצל אומות העולם. כשהמלך מולך, את כולם הוא שוחט. ויוותר יותם בן ירובל הקטן כי נחבא. טוב, נאספים כל בעלי שכם וכל בית מילו, ממליכים את אבימלך למלך, אבא של המלכים. יגידו לי אותם, וילך ויעמוד בראש הר גריזים, וישא קולו ויקרא, ויאמר להם, שמעו נא בעלי שכם, וישמע אליכם אלוהים. ואז למשל המפורסם, הלכו הלכו יצאים למשוח להם מלך, ואומרו לזה את מלוכה עלינו, הוא אומר, מה אני מלוך עליכם, אני צריך לעשות שמן, כן? ואומרו, יצאים את העינה, לחיית מלכי עלינו, מה אני, בוא תראו, אני צריך לעשות תהנים, אני לא עסוקה. ואומרו לגפן, לחיית מלכי עלינו, מה, בוא תראו, אני עושה יין, החדלתי תירושי המשמח אלוהים ואנשים, הלכתי לנוע לעצים, ואמרו כל העצים אל האטד, לך אתה מלוך עלינו. אמר האטד, אם באמת אתם מושכים אותי למלך עליכם, בואו חסו בצילי, יש לו צל האטד, איזה צל, הוא על הרצפה. ואם עין תצא יש מן האטד ותוכר את ארזי הלבנון. אז אומר להם יותם לכל בעלי שכם, מה נדמה לכם? שאתם תמליכו אותו ואתם בסדר? עוד תצא אש ממנו והוא ישרוף אתכם, אתם תשרפו אותו וכך, וזה באמת סוף הסיפור. סוף הסיפור של אבימלך זה ככה, שהוא שורם, הם צרים עליו, הוא נלחם בהם, הם הורגים אותו, הוא הורג אותם, ובסוף אישה אחת הורגת אותו, זרוקת עליו, ותשלח אישה אחת פלח רכב לראש אבימלך, ותרוס את גלגולתו, והלכו יש למקומו וכו'. ואת כל רעת אנשי שכם ישיב אלוהים בראשם, ותבוא עליהם כלילת יותם בן ירובע. אז בואו נעביר רגע את הסיפור, כן? הגפן לא רוצה, התאנה לא רוצה, והזית לא רוצה, למה? הם עסוקים בדברים טובים. מי מולך? הכי גרוע. הקוץ. הקוץ, הקוץ. הוא מולך, נכון? זה התד. למה הוא מולך? כי אחרים לא רוצים למלוך, כי אחרים עסוקים בדברים טובים. זאת אומרת, יש מלכות שהיא מלכות האטד. שהיא מלכות שמזיקה, שהיא מלכות של מלחמות. שהיא מלכות ששורפת אחד את השני. כל אחד אומר, אני אמלוך. כן? זה מלכות. ויש מלכות שמביאה ברכה. יש מלכות שמביאה ברכה לעולם. שתי מלכות שונות, שתי בחינות שונות של מלכות. יש מלכות שמעטפות. תן לי מעטפות, תן לי, כל אחד רוצה את הכבוד שלו. יש כבוד, יש מלכות, שזה מלכות אחרת. מלכות בדוד. שמלכות דוד, שהמלך כמו, והיא בשיעור המלך, דוד משה רבנו, שהוא מוסר את נפשו למען עם ישראל. או יוסף, שהמלכות שלו מביאה ברכה לכולם. ולא כמו שאומר להם שמואל, לוקח לכם את הבנים, את הבנות, את האור, את הזה, את ה... שואב מכם את הכוח בשביל שיהיה לו כוח כיף וטוב. כמו האחאב שלוקח את שדה הנבות הישראלי, כי הוא צריך איזה שדה ככה עם נוף. ושתי סוגי המלכויות. אז אומר להם, יותם, המלכות שעם ישראל צריך, זה לא מלכות כמו אבי מלך. זה מלכות אחרת.
כן? זה מה שאל יותם. נחזור לעניינו עכשיו. אני אקרא את שאלה, איזה מלכות, יש פה כת מלכות יוסף מול המלכים. באים המלכים אחרים להילחם, על מה הם מלחמים? הם מלחמים, רוצים את הירושה. לא רוצים שאחרים יקחו. כן? כמו יותם, כמו אבי מלך, הורג את כל האחים שלו. למה? כדי שהוא יורש לבד. גם הם רוצים ככה. שלא יבוא פה עוד יורש. עושים הרשת לבד. אז מה קורה להם? איך הם מתהפכים? איך מתהפכים כל ה-36 מלאכים האלה? בני עשיו ובני ישמעאל ובני כתורה. אומר, שנזכיר שוב את הגמרא בירושלמי, אמר רבי יצחק, כבוד חי האלומים, העולמים היה עמהם. אנחנו מכירים את הפסוק, ויהי בנסוע אהרון, ויאמר משה, קומה השם, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כשהקדוש ברוך הוא הולך, אז כל האויבים עפים, נבהלים. יש משהו בנוכחות השכינה שהוא מטיל מורה על אומות העולם. הם פחדים, הם מתקפלים. במיוחד שכתוב רש"י מביא, שבשעה שהולכים האחים סביב הארון, אז איך הם הולכים? הם הולכים באופן, נקרא לכם את הרש"י הזה, ויסעו אותו בניו, קבע להם מקום, שלושה למזרח וכן לארבע רוחות, וכסדרם למסע מחנה דגלים נקבעו כאן. זאת אומרת, הם יוצאים עם הארון שלו באופן שהם יוצאים אחר כך עם המשכן, עם הדגלים, כן? לוי לא יישא שהוא עתיד לשאת את הארון, יוסף לשאת של המלך, וזה מה שנאמר, איש על דגלו באותות, באות שמסר להם אביהם, לישא מיתתו. זאת אומרת, באותה אופן שהם יוצאים עם הארון של יעקב, כך הם עתידים אחרי כמה שנים לצאת עם ארון הברית, עם המשכן, עם השכינה, כן? זו אותו יציאה, וכמו ששם היציאה, ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, גם פה, רק שפה יש הבדל. פה, הם לא בורחים כל המלאכים, מה הם עושים? באים ותולים איש את כתרו על הארון של יעקב. זה שונה קצת. זאת אומרת, בשונה מהסיפור שמה ששם הם בורחים, פה הם כולם נכנעים ומכבדים. ומה הם מכבדים? הם באים ואומרים, אנחנו מכבדים כי אנחנו מולך כמו עתד. אנחנו מול יוסף כמו עתד, אנחנו מול יעקב כמו עתד. לכן המקום נקרא גורן העתד. אומר הזוהר, יש רבי שמעון אומר, למה אומרים אבל כבד זה למצרים? מה ש... מפני שיעקב, שכאשר יעקב מגיע למצרים, הוא מוביל להם ברכה. היה הנילוס עולה לקראתו, ברכה, ברכה גדולה. וכשיעקב יוצא ממצרים, הולכת הברכה. כשמשפחת יעקב יוצאת ממצרים, הברכה הולכת. אז אומרים כולם, זה אבל למצרים, נקרא לכם את הזוהר. רבי יצחק פתח ואמר, ויבואו עד גורן העתד,
כן? מה הייתה מה התקנת אבלותה דה למצרים, דה אבל ישראל מבא אליהם, מה הייתה מה למצרים? אלא אחי אמרו, כל העוזים נעדה ויעקב המצרים התברך ערה בגיני, ונילוס אבנפק ואשקה ערה, ועוד דה פסק קפנה בגיני די יעקב, ועל דה מצרים עבדו אבלותה ויתקנה עליו. לכן האבל נקרא אבל מצרים. זאת אומרת, המצרים מבינים שהברכה שלהם היא מיעקב. כמו שהם מבינים שהברכה שלהם היא מיוסף, שהוא זרעו של יעקב. הם מבינים שיעקב זה יותר מיוסף. יוסף זה הביצוע של השורש שזה יעקב. אז זה אבל המצרים. ואת זה גם מבינים בני ישמעאל, בני עשיו ובני קטורה. הם מבינים, ואז הם במקום שבאו למלחמה, הם נכנעים דחת השפע הזה. כן? מה התיאור הזה? התיאור הזה מתאר איך היה צריך להיות, איך הייתה צריכה להיות יציאת מצרים. כתוב שבשעה שישראל יצאו ממצרים וקיבלו את התורה, אלמלא חטאו ישראל בעגל, כן? לא היה שום אומה ולשון שלוטת בהם. למה לא שלוטת בהם שום אומה ולשון? מכיוון שהיה קורה כמו שקרה פה. אותו דבר שקרה פה, ככה היה קורה. היו יוצאים ממצרים, עם ארון הברית, עם לוחות ראשונים, ואלי בנסוע ארון, ואלי משה, קומה, השם יפוצו, וחבי סמסמך בניך. לא היה שום אומה ולשון שלוטת בהם. למה לא שולטת בהם? כי באים כולם ומקיפים את את ארון הברית בכתרים שלהם. אומרים, אם זה המלכות, אנחנו כולנו עתד. אם זה המלכות, מה אנחנו מחד תסכים? היו מפנים את השטח. בואו, תמלכו, בואו, תהיו, בואו, תישארו. לא זכינו למציאות הזאת, אז אני אומר, ארון הברית מגיע, והיא בנסוע ארון, ויפוצו אביך, ובנסוע מסלחה מפניך. אבל אם אתה רוצה לדעת איך איך הייתה צריכה להתרחש את יציאת מצרים, תסתכל פה. תסתכל פה ותבין איך הייתה צריכה להתנהל יציאת מצרים. זה האופן. לכן התורה מדגישה פה כבד מאוד. למה כבד מאוד? כי זה כבוד גדול. אבל זה והיא חבדה בפרעה וכל חילו. וידעו מצרים כי אני השם. זה משהו פלא, הדבר הזה. עד כאן ברור? ברור למה כתוב פה שלוש פעמים כבד מה שלא כתוב בשום מקום אחר? ברור? כן? כן או לא? כן או לא? עכשיו, יש פה קושייה גדולה. מה המשך הסיפור? כולכם מכירים את המשך הסיפור? המשך הסיפור כתוב שכל האירוע הזה קורה בעבר הירדן. נכון? אגב, יש העמק דבר שואל שאלה פשוטה. כדי להגיע למערת המכפלה, אתה צריך להגיע לעבר הירדן? לא. מה? בשביל מה? שאלה פשוטה, לא? דרך ישר. דרך המלך. למה אתה הולך דרך עבר הירדן? כמו שאנחנו המרגלים. המרגלים לא הלכו עבר הירדן, נכון? בשביל מה עבר הירדן? מה התשובה? מה? אתה לסחוט את בירדן, זה תירוץ אחד, ותירוץ שני. כמו יציאת מצרים, נכון? ואתם מכינים פה את יציאת מצרים, נכון? ברור. זה פשוט צועק, לא? כן או לא? כן. המשך הסיפור, הולכים לקבור אותו במערת המכפלה. נכון? את יעקב במערת המכפלה.
הוא מזהיר אותם כמה פעמים על מערת המכפלה. אז בואו נקרא רק את הסיפור. מה הסיפור על מערת המכפלה? הוא סיפור מבהיל שבמבהילים, נכון? אם כולם פה נכנעים לפני בני ישראל, אז לכאורה גם עשיו היה אמור להיכנע לפני בני ישראל. וכאן הסיפור הוא סיפור אחר. מה הסיפור? קרא לכם. אומרת הגמרא, שנייה, לפני כן לא תירצנו, מה זה אפילו סוסים אפילו חמורים? זה מובן. למה אפילו סוסים אפילו חמורים? מה מדגישים פה שגם הסוסים והחמורים התאבלו על יעקב? יש כמה תירוצים המפרשים, אבל מה אתם אומרים? בזכותו היה להם אוכל. כן. הייתי פירוש שאומר, על מי נאמר סוסים וחמורים? על המצרים. אה? על ישמעאל, שבו לכם פה עם החמור. בשר חמורים בשרם וזרמת סוסים זרמתם. ונעלה מסוסים וחמורים. שכר חמור, כן. אבל יש פה אולי פשט אחר. אני רוצה לצאת לפניכם, תגידו לי מה אתם חושבים. כתוב שבזמן הגאולה של עם, של הגאולה העתידה, כל המציאות תשמח. נכון? נערות עם חוקף. אז ירנו עצי היער. יעלו שדי וכל אשר בו. נכון? כל המציאות, כולל הדומם, השמיים, ישמחו השמיים, תגל לארץ, יראה מהם ומלואו. כל המציאות, כולל המציאות הכי חומרית, הכי רחוקה, הכי דומם. מה? חמור נוער, בדיוק. אפילו הדבר, גם הם, כשמדי שלא יוצאים מצרים, אפילו כלב, לא יחרץ כלב בשונו. אפילו הכלבים מרגישים את המציאות של יציאת מצרים, נכון? למה זכה חמור? כי הוא לקח את המסעות של בני ישראל, כן? יש שותפות של כל המציאות שלה, אפילו הרבה מישהם, אפילו הצפרדיים, אפילו הערוב, כל המציאות, כל הנשמת שותפה ביציאת מצרים, נכון? התהליך הזה של יציאת ארונו של יעקב הוא כן ההכנה יציאת מצרים במדרגה הגדולה שלה, איך הייתה צריכה להיות. אז אפילו סוסים ואחרים חמורים מרגישים את הגודל. בני עשיו, בני ישמעאל, בני כתורה, כל המציאות מרגישה את כבודו של חיי העולמים שהולך עמהם. אז גם הם באבל על פטירתו של יעקב. עד כאן בסדר? עכשיו באה הקושיה הגדולה. אחרי שהבנו את הכל, כיוון שגילו למערת המכפלה, אתה עשיו כמה יעקב. אמר להם, ממרא קריית ארבע היא חברון. כן? ארבע זוגות וכולי. אמר יעקב קבר את לאה, חצי אני, חצי הוא. היא קברה ללאה בדידה, יעקב קבר את לאה בחצי שלו. מה שנשאר, בא ידי פייף שתדעי, מה שנשאר שלי. אמרו לזווינטה, מחרת. אמר, נד, זווינטה בחירת, מחרתי את הבחורה שלי, לא מחרתי את הפשיטות שלי. הרי מגיע לו שני חלקים, חלק אחד מחרתי. אמרו לו, כתוב, בקברי אשר קריתי לי. ואמר רבי יוחנן שמעון רבי שמעון יוצדק, אין קירה אלא מחירה, שכן בקרחה, הוא עשה רמה של זהב, אמר לו, עשיו, כך, תמכור לי את מערת המכפלה. אמר, תביאו את השטר. אמרו לו, השטר נמצא במצרים. אמר, מי ילך? נפתלי ילך. דקליל, כי איילת. כן? היה שם חושים בן דם, והיו קרן לאודנה. שומח קשה. אמר לו, מי היי? למה מיטתו של יעקב מונחת? אמרו לו, מעקב, היי, עדיין נפתלי מצרים. מוכר הסיפור, אתם בטח מכירים אותו כבר מהגן, נכון?
עשיו פה מעכב. אמר מאה במוזיאון, שלף קולפה מח ירשע נטרן עיינה ונפלה קרד יעקב. נתן לו מכה, הפיל את ראשו, נפלו עיניו לרגליים של יעקב. פתח יעקב לעיינה ואחיך חייך. ואני דכתיב, ישמח צדיק כי חזן הקם, פעמיו ירחץ בדבר הרשע. באותה שעה נתקיימה נבואתה של רבקה, דכתיב, למה אשכל גם שניכם יום אחד? ואף אגב נמיתתן לו ביום אחד הווי, קבורתון ביום אחד הווי. בסדר? מה הקושיה הגדולה? הקושיה הגדולה היא, אם כל העולם, בני עשיו, בני ישמעאל, בני כתורה, כולם מקופפים את הראש. מה קרה לך, חביבי? אתה, אם אתה לא מקופף את הראש, לפחות תשב בצד בשקט. אתה בא להיות מחסום שמונע את קבורתו של יעקב במערת המכפלה. אתם מבינים את הקושיה פה? צועקת הקושיה? ממש קושיה צועקת. אתה זה שמונע את קבורתו של יעקב? כולם, כל בני ישמעאל, כל בניך, הולכים ותולים את כתריהם בארונו של מורדים, מבינים שהמלכות שלהם היא יתד מול המלכות שלו. ואתה מונע? זה מה שכתוב, השם מלך תגל לארץ, ישמחו עם רבים, נכון? אבל בהמשך כתוב, ענן וערפל סביביו, אש לפניו תלך, ותלהבת סביב צריו. אז הוא מביא שם רש"י את הפסוק ביחזקאל, שאומר, כי שמח כל הארץ, שממה אעשה לך. זאת אומרת, יש מצב שבו כל העולם כולו שמח, כל העולם כולו במצב טוב, הנה נקרא לכם, יחזקאל פרק למד ה', כה אמר אדוני אלוהים, כי שמח כל הארץ, שממה אעשה לך. למה? מכיוון שיש חלק באומות העולם, שהם לא מתקפלים מכבוד השכינה. לא מורידים את כתריהם מכבוד השכינה. אלא להפך, הם מנסים לעצור את כבוד השכינה. הם, כל ה-36 מלאכים, כן, הם נמצאים בערב הירדן המזרחי, הם לא מעזים להיכנס לארץ ישראל בכלל. הם ישרים בחוץ. והוא עשה מכנס לארץ ישראל. ומנסה לעצור. ואומרים לו, אתה מכרת את זה, מה אתה עושה לעצור? אתה מכרת. קיבלת ערימה של זהב, קיבלת. בחברי אשר קריתי לי, קיבלת כסף. למה אתה, לא, תביא את השטר, מה תביא את השטר? אתה יודע שיביא את השטר בסוף. מה אתה עושה? מה הוא רוצה להרוויח? איזה עיכוב קל. כן? הוא בא... צדק, מגיע לי. הוא מדבר בשם הצדק. הוא יודע שלא מגיע לו. משחק אותה צדיק. משחק אותה יושר. ובני ישראל באים אותו במסע ומתן, אומר, אתה צודק? מי פותר את הבעיה? איך הוא פותר את הבעיה? לא הבנתי? מוריד לבעיה את הראש. זה... באמת צריך להבין את הסיפור הזה. חושים זה אותיות משיח, נכון? למה הוא עושה את זה? דווקא דן? דן זה הרי פחות שבשבטים. נכון? זה מאוד מזכיר את השופט משבט דן. מה?
הוא בן שבחה, והוא הולך הוא אחרון, נכון? אחרון בתור. נכון? מה מזכיר לנו דן? מי זה? שמשון? שמשון שהוא הפחות שבשבטים. הוא אומר, כשהאחים לא יודעים מה לעשות, הוא יודע מה לעשות. כשיהודה מסגירים את שמשון בידי הפלישתים, כן? הוא אומר להם, אתם נפלתם על הראש, איך אתם מתמודדים? מה הדבר הזה? הוא לוקח אחריות, והוא שבט את ישראל. הוא הפחות שבשבטים. כשעם ישראל לא מסוגל לייצר הנהגה, לפעמים הפתרון מגיע מהעמך. כמו הסיפור המפורסם עם ילד הזקן, שהוא אומר, לא יודע מה עושים, שוחטים את הפסח בערב פסח אחד בשבת. אז מה הוא אומר להם? לכו תראו מה העם עושה. ישראל הם אינם נביאים, אינם נביאים הם. נכון? יש לפעמים מצב שאתה לא יודע, אז דווקא האנשים הפשוטים ביותר, הם אומרים לך, אתה... זה לא כתחילה, כתחילה ודאי שחכמים צריכים לבוא להגיד את ההלכה. אבל כשהילל לא יודע, אז צורו, צורו, נכון? זה הדבר פה. פה כשהם לא יודעים, חושים, הוא אומר להם את הפתרון. שזה העמך, הוא מבין מה שצריך לעשות, את הפתרון הפשוט. למרות שהוא לא כזה בקושי שומע. כן, קירן עודנה. מה ההמשך שמה? שהעיניים שלו נושרות, פעם שמעתי הסביר למה דווקא הראש של עשיו התגלגל למערת המכפלה. אז אומרים שאצל עשיו, הראש כשר, הגוף לא כשר. זאת אומרת, הדיבורים, אולי אפילו המחשבה, התוכניות, האידיאלים יכולים להיות קשרים, אבל הם לא עוברים את העורף. לא יכולים לעבור את העורף, או תהיות פרעו. הם לא עוברים מהמחשבה לעולם המעשה. זה לא קל. עם ישראל זה עם כן? זה... לדעת לצאת את המצרים האלה של הראש, לעבור מעולם, מפרשת ויחי, שזה התוכניות מספר בראשית, שזה הרעיונות, לעולם המעשה צריך לעבור את פרעה, את העורף. זה לא אני אמרתי, זה הארי אומר. פרעה, העורף זה הארי אומר. זאת אומרת, יש צורך, יש מאמץ גדול, כל דבר בחיים. בין תוכנית למעשה. וזה מעבר שחייבים לעבור אותו. תדעו לכם שזה כמו ההבדל בין בחור ישיבה לאברך. בין בחור ישיבה לאברך זה לעבור מעולם הדמיון ומחשבות והחלומות לעולם המעשה, שזה פתאום משווים איך אתה לוקח את כל התורה שלמדת מכניס אותה לחביתה, למטבח, לסלון. איך אתה עושה את זה? זה לא פשוט. אני צריך לעבור את העורף, לעבור את המעבר מהראש לגוף, מהמחשבה למעשה, מספר בראשית לספר שמות. שזה מעבר לא קל, לא קל. כן? עשיו לא עושה את זה. עשיו נשאר בראש בלבד. זה לא עובר לגוף, הגוף שלו גוף תמה. והארי כותב באיזה מקום, כל הקליפה של כל העבודה הזרה שבעולם, זה הקליפה הזאת. בדיבור הם אלופים. במעשה, מתירים לעצמם כל עוול. למה? כי התוכנית לא מגיעה לעולם המעשה. לכן ראשו של עשיו נכנס למערה. אבל גופו לא נכנס למערה. כי הגוף הוא גוף תמי. הראש כן, היה מכבד את אביו, היה אומר, קום נאבי, יוכל מצד בנו, נימוסים, הכל בסדר. אבל זה הסיפור של פול, של גור הנעתד. רק ככה, ממש בקיצור, מה שראינו זה
בתמצית הסיפור, אם אני מסכם את כל מה שאמרנו, שכל התיאור של קבורת יעקב, זה ממש, אנוכי ירד ממך מצרימה, ואנוכי הלכה גם הלא, ואילו לא היו חוטאים מישראל בעגל, אז כל התהליך של כיבוש כל העממים, היה באופן הזה. באופן ש, שכולם מכירים בעובדה שהם כמו עתד, והם שומרים על עם ישראל. כמו העתד ששומר על הגורן. כן? הם מתהפכים מרצונם למלחמה לרצונם להביא כבוד גדול לעם ישראל. כמו שחטאו ישראל בעגל, ולא לא זכו למדרגה הזאת, אז בעבין כשנוסע אהרון, אז וינוסו אוהביך וינוסו משונאיך מפניך, הם נסים מפנינו והם לא משרתים אותנו. והיינו זוכים, ובעזר השם נזכה, אז נזכה לכבוד בעתיד, כמו שהיה כבוד בשעת פטירתו של יעקב אבינו, יהי רצון במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה זאת שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, גדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש מרבה.